אפל, קקטוס, ועוד משהו. תמי, הייתי מציע שתקחי את זה שימי במקרר, זה חבל לנו. תוציא מה שחתוך ושימי במקרר. אין להם מקום אבל, אין להם מקום. מאיפה את יודעת? מאיפה את יודעת? מזל, תקחי ושימי במקרר, למה זה חבל שזה יהיה ככה. אבל אתם תיקחו. לא, יש לנו כולנו... גם פה יש... לא, אתכם יש פה הרבה ילדים וזה. יותר טוב שאצלנו זה לא יהיה. פה יש הרבה ילדים וזה טוב. זה הכי טוב. מה? ניר, אתה רוצה? לא, ניר ייקח לעבודה. נחלק וזה... זה רעיון. כן, הוא סיפר לכולם וזה... זה באמת רעיון. זה רעיון מצוין. אני אסתכל להביא שזה בצורה טובה. בוא ניר בזה. לא, בקופסה. אתה יכול פשוט לחתוך את זה. תיישרו את זה רק. רגע, תני לי רגע. תני לי, עזוב. יהיה בסדר. זה תקריא יחד את השירים ועל זה הוא ייתן. בדיוק. זה בסדר. יותר מדי. לא חשוב, כמה שיש זה הרבה. ככה יבואו כל יום. זה צורק? לא מבינים בזה. מספריים. רגע, ניר, עוד רגע. יהיו מספריים, יחתכו את זה. מספריים, רק רגע אחד. מספריים. מספריים מזבח. מה זה? זה טוב. לאף, לפתוח את האף, תביא לי, נו. כמה הבאת היום? אבל לא שמים את זה, זה שמים קצת, לא מסתיקים את זה. יותר גדול. רק שהעוגה לא תקרוא. אין לו מקום במקרר. לא, הוא מקבל. שזה אבל לא... זה מה שאני אומרת. פירורים. זה הרי כל התרבות שלה. זה שלה, איך זה? שימי את זה במרפסת, אמא, זה אותו דבר. דומגה. מרפסת של גפור. כן. כן. המחר. אבל זה משרד חם שם. היא שבועות שלהם שמה שם ירקות, פירות ואת הפרחים של ידעתי הפרחים. צריכה לקנות. נשב על זה תקנו. יותר חם מצפות. ככה אומרים.
שהצמאות מה זה, מאוד התחיל? חכם. אני פעם אמרו את זה בטלוויזיה. לא לזלזל בזה, אז תקטין דבר כזה. אבל איפה יש לך? כן, אפשר לקחת. תשים רק יתח עם קסמים. מוריס קסמים, הנה, הנה. למה במחקרים שם לא עכשיו תופסים? חצי כלים. אבל היא תופסת כל את הזמן למרוח את הידיים, למרוח את הידיים. נייר כסף, הכי טוב. אבל אצלך זה לא עושה. אז את צריכה... טוב, אם אין כסף אפשר זהב. זה לא יפריע לך לעבודה. לא, ניילון לא. אבל איפה מוצאים כזה? מוצאים בחנויות. בחנויות, גם ניילון אני שמה. חנויות כל גוף. היה לו ריח? ניר, זה רץ. לא שמתי לב.